מה קורה חברים יקרים, ברוכים הבאים ללבלים, כאן אמיר החום המשופעל הראשי, והיום, כמו בכל יום שישי אחד, שעות הגיימינג. אבל, לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, ויאללה, בואו נתחיל. טוב, אז בשבוע האחרון יצא משחק MMO חדש באירופה, שדיברתי עליו לפני שנה בערך שנקרא Lost Ark. המשחק הזה הוא באמת משחק מטורף. אני לא ארחיב עליו יותר מדי, כי אני מעדיף שתצפו בביקורת ותביאו לי צפיות. אבל שתדעו, בלי קשר לכלום, המשחק בשבוע הזה שהוא קיים הוא הפך למשחק השני הכי משוחק בכל הזמנים של סטים, והגיע לשיא שחקנים של 1.3 מיליון ששיחקו בו זמנית במשחק. זה פשוט מטורף. אגב, מן הסתם ההשקה שלו לא עבדה הכי טוב, כמובן, תודה לשרתים של אמזון, אבל זה יתוקן בהמשך בדיוק כמו המשחק שהיה ממש גרוע, New World. וואו, כבר מעל ל-60,000 אנשים חתמו על העצומה לקבל את הכסף חזרה על Battlefield 2042 שהפך מאחד המשחקים הכי מצופים לשנת 2021 לסייבר פאנק של 2021. פייל אחד גדול, בדיחה אחת ענקית, ועכשיו כולם רוצים את הכסף בחזרה, גם אני. הזוי, ההרחבה של החתונה לסימס 4 לא תצא במדינת רוסיה מהסיבה שיש בו אוקראינים. סתם לא, מהסיבה של חתונת זוגות חד מיניים, גבר וגבר, אישה ואישה. בקיצור, רוסיה חיה ב-1900 עדיין ומפוצצת בהזיות, שיהיה להם בהצלח וויבלט. מייקרוסופט החליטה שהיא לא תמנע משחקנים של פלייסטיישן את המשחקים של בליזרד ואקטיביז'ן בעתיד, מה שבעצם מראה שמייקרוסופט עדיין מעוניינת לעשות רווח יפה מהשחקנים של סוני, שזה מאוד הגיוני, ואולי היא זאת שרוצה לבטל את כל עניין האקסקלוסיביות ובעצם ליצור עולם שאין דבר כזה מוצר אקסקלוסיבי, אלא הכל בשביל כולם. יותר מכך, היא מתכננת להביא את המשחקים של בליזרד אקטיביז'ן לנינטנדו סוויץ'. זה מעניין, לשחק וואו על הסוויץ' יכול מאוד לעבוד, אולי חוץ מהקטע של הריבוי סקילים, כן, פה זה קצת יותר קשה. ההרחבה הבאה של המשחק Assassin's Creed Valhalla היא לא הרחבה יותר, אלא משחק בפני עצמו. ככל הנראה אתם תשחקו את בסים בסמטאות בגדד. נשמע טוב, אני אוהב שאסאסינס קריד מתערבב בעולם הערבי, זה תמיד מעניין ומסתורי. נשמע מעניין בקיצור, אבל מתי נראה את Assassin's Creed הבא? בעצם אם זה יוצא השנה או בשנה הבאה, Assassin's Creed הבא להזכירכם הולך להיות בסגנון Live Service. אז מה שאומר שהוא יכול להיות ענקי יותר מכל מה שהכרנו עד היום, זה יכול לקחת המון זמן, אבל זה יוביסופט, אז בכל מקרה תנמיכו דחוף ציפיות. לזה המון חיכו, סרט של ביושוק בקרוב בנטפליקס, איזו התרגשות, משחק באמת משוגע עם אחת העלילות הטובות שחוויתי, לזה אני מצפה ואני לא יודע איך הוא יהיה, רק מקווה שטוב, כי בדרך כלל זה לא קורה. ועכשיו פרסומת HP לצופים, הפרסומת שנותנת לכם את נקודות החיים שהייתם צריכים. סדרה חדשה בנטפליקס, סדרה על אבא בדמות אישה וילד עם זקן, חוקרים את הגלקסיה, משתפעלים, מוצאים כל מיני טרלקים, וכל זה, כן כן, אצלכם בטמבלוויזיה. ריקי ומוטי, עכשיו בנטפליקס. The Wolf Among Us חוזר בעונה שנייה למרות שהיו שמועות שזה מת לנצח. זה מעניין ואולי זאת הזדמנות לחזור על המשחק שוב. אולי בלייבים? מה אתם אומרים? המשחק Atomic Heart יצא בעוד סרטון חדש שחושף את הרבע בו המשחק יצא, וזה ככל הנראה הרבע הרביעי של 2022. מעניין מאוד, נראה משחק מטורף ומטורלל, אבל אני לא בונה על כלום עד שהמשחק הזה לא יצא ולא נחווה אותו, הוא נראה מאוד שאפתני ומפתיע. המשחק Beyond Good and Evil 2 עדיין נמצא במצב pre-production, מה שאומר שהם אפילו לא באמת עובדים עליו. הוא בחיתולים אחרי 5 שנים שהכריזו עליו והראו לנו טריילר מפוצץ. מה זה? בדיחה של יוביסופט, זה מה שזה. הייפ על כלום כרגיל. לפני שבוע היה עוד דיירקט של נינטנדו מלא בהכרזות מגניבות, והאמת שההכרזה שקרצה לי זה ממש המשחק פורטל 1 ו-2. זה באמת קרץ לי כשהם מגיעים לסוויץ', זה באמת משהו שהוא מפתיע. וואו, זה באמת, אפילו אפשר להגיד שזה מטורף, וזאת אחלה הזדמנות לספר לכם שאני מוכר את הסוויץ' שלי למרבה במחיר. אפרסם פרטים בדיסקורד, אז תיכנסו לשם. הזכויות על הסרטים והמשחקים של שר הטבעות נמכרות ב-$2 מיליארד. זה נשמע מטורף, כי ככל הנראה מישהו יקנה את זה וייצור מזה משחק משוגע ומשופעל. אולי איזה MMO מוגזם עם עולם פתוח של הארץ התיכונה שאני אטוס עליו ב-200 קמ"ש וצריך תנו ניצה כמו פעם. אוף, איך אני רוצה את זה, וואו. פדרו פסקל, מי שמשחק את ג'ול בסדרה של The Last of Us, יש לו המון ציפיות מהסדרה והוא מאמין גדול בה. מה אתם חושבים על הסדרה של The Last of Us? תהיה מוצלחת? המשחק Horizon Forbidden West יוצא היום, והאמת שאני הולך לשחק בו בקרוב ממש אחרי שאסיים את Dying Light 2. הביקורות שלו נעות בין 8.5 ל-10, שזה מדהים בעיניי, אבל האמת שלא היה לי ספק ואין לי גם ספק שאהנה ממנו בטירוף, אבל כרגע אני גם מחכה איתו איזה שבוע, אבל הלייבים בדוק יהיו מטורפים, אז תתכונן.
גיימפליי טריילר חדש לדיון ספייס וורס שנראה באמת ממש מגניב, ובתור חובב אסטרטגיה ככל הנראה שאני אשחק בו גם כשהוא יצא. ודיווח אחרון, סייבר פאנק חוזר לשולחן עם גרסאות הדור הבא שנשמעות ונראות מבטיחות. מלא אנשים פתאום רוכשים את המשחק או חוזרים לשחק בו בקונסולות. האם אתם מאלה? האם הגיע הזמן שישחק בסייבר פאנק 2077? האם סייבר באג כבר לא הנפילה שהייתה לנו ב-2020? מה אתם אומרים? אני אשמח ממש לשמוע את דעתכם בתגובות. וזהו חברים, עד כאן חדשות הגיימינג של השבוע, מקווה שנהנתם. אני עכשיו עם סיבים בבית, מה שאומר שהלייבים הולכים להשתדרג משמעותית. כיף לנו. שיהיה לכולם שבת של שלום והמשך סופש נפלא. תהנו מהורייזן, ואל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק לסרטון, ללחוץ על הפעמון, ומלא מלא גיימינג. המון.